לממשלה שתקוני! לא למדינה של טייקונים! לא למדינה של טייקונים! לא לממשלה של טייקונים! לא לממשלה של טייקונים! לא למדינה של טייקונים! לא למדינה של טייקונים! הון, שלטון, עולם תחתון! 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 חברות וחברים, היום נודע לנו שראש הממשלה קבע תאריך לבחירות, הבחירות שבגללן, שהוא קבע אותן בגלל שהוא לא מצליח להעביר תקציב, בגלל שהוא רוצה להעביר אחרי הבחירות תקציב של גזרות, מיסים, מע"מ, לפגוע בדלק, לפגוע במחירים של כל דבר. ומי ישלם את המחיר הזה? אנחנו נשלם את המחיר הזה. הבחירות האלה יהיו ברחוב, ואנחנו צריכים להגיד לראש הממשלה שהגיע הזמן לכבד את האזרחים, לכבד את האנשים, לכבד את כל מי שנמצא במדינה הזאת, ולא רק לדבר בסיסמאות, הצהרות או כל מיני פצצות לוניטון של פצצה איראנית. הגיע הזמן להגיד הון, שלטון, עולם תחתון! הון, שלטון, עולם תחתון! הון, שלטון, עולם תחתון! הון, שלטון, עולם תחתון! התשובה להפרטה! מהפכה! התשובה לגזענות! מהפכה! התשובה לגזענות! מהפכה! התשובה לאפליה! מהפכה! מייק צ'ק! מייק צ'ק! מייק צ'ק! מייק צ'ק! מייק צ'ק! מייק צ'ק! לא סתם אנחנו כאן! לא סתם אנחנו כאן! לא סתם חבורת הזויים ברחוב! לא סתם חבורת הזויים ברחוב! יש סיבה שאנחנו כאן! יש סיבה שאנחנו כאן! יש סיבה שאנחנו נמשיך להיות כאן! יש סיבה שאנחנו נמשיך להיות כאן! מייק צ'ק! מייק צ'ק! מייק צ'ק לא בעניין, הרעיון במייק צ'ק בעיקרון שמישהו צועק דיברנו עכשיו עם החבר'ה בגן התקווה, עוד 10 דקות אנחנו יוצאים לדרך. אנחנו הפעם הופכים כיוון. אנחנו הפעם לא צועדים למרכז תל אביב, אנחנו צועדים לנקודת אמצע בין שכונות הדרום למרכז תל אביב. אז אנחנו צועדים על רוטשילד. וכשצועדים על רוטשילד, תיזכרו באוהלים כאן, כי דעת הקהל הזאת והרצון בשינוי עדיין קיימת. פשוט אנשים עובדים נורא קשה, מיואשים בגלל שלא היה שינוי, וזה ברור שזה ייקח יותר זמן. אבל יש... בקיצור, אז רוטשילד, ותיזכרו באוהלים ובכל הנס המדהים שהיה פה, בעיניי, לפחות עבורי, אנחנו הולכים ישר שמאלה בשנקין וישר עד צומת יצחק שדה המסגר. סבבה? כן. אוקיי. רגע, יש 10 דקות. העם דורש צדק חברתי! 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 עוד פעם יצא במדינה ששרה שעברה, אמרתי לכם, שתי מילים, ביבי!
מי זה בא? מדינת הרווחה! מי זה בא?